יאללה ופתיח. טוב, לענייננו. עכשיו פעם ראשונה שזה סרטון שהוא באמת רגיל, אבל הוא תכלס 2 דקות, אבל טוב, בשתי דקות האלה אני אעשה לכם מצגת ראשונה. דבר ראשון, אני יכול לעשות לכם ברגליים שלי מצגת. דבר שני, בואו נתחיל. טוב, דבר ראשון, אני יכול לעשות אני יכול לעשות לכם את הדבר הזה. רואים שזה חמודי, קוצ'י, נכון, זה חמוד עליי, יפה. אז זה האופציה הראשונה, אם אתם רוצים שאני אהיה ככה כל הסרטון. דבר ראשון, או שאתם רוצים שאני אהיה על כיסא של כלב. או דבר שלישי, או שאני פשוט אעזוב את הכיסא של הכלב. אבל לא, נוח לי פה, ממש נוח לי פה, הכי נוח לי פה. טוב, אז או שנעשה קרבות נגד מעברי. בוא, מי אתה בכלל? איי. כן, אתה צוחק? אין פרימו. אוקיי, חזרנו. ועכשיו המצגת. טוב, הרובלוקס זאת אופציה טובה ואני לא יודע אם כולם רוצים אותה. הדבר שני, אופציה שנייה פורטנייט. אני לא יודע אם כולם רוצים אותה, אבל שמעו, פורטנייט זה משחק טוב, אבל אני לא יודע בין רובלוקס לפורטנייט, או המשחק השלישי שאני הולך להגיד. ועוד 3, 2, 1, מיינקראפט. טוב, דבר ראשון, מיינקראפט זה משחק טוב, אני מודה זה משחק טוב, ואני לא יודע אם כולם רוצים אותו. טוב, ועוד כמה שניות נגמר הסרטון, אבל בינתיים אני רוצה להגיד לכם, תשימו סאב, תשימו לייק, תכתבו כמה שיותר בתגובות. החלום שלי להיות היוטיובר כמעט הכי מפורסם, שעשיתי קמפיינים, וגם אני רוצה לעשות לכם לייבים של משחקים שאתם תרצו. אני רוצה להמשיך לעשות עוד מלא דברים, ולהמשיך להיות היוטיובר שכולכם תאהבו, ואולי לשנות שם, אולי לשנות דמות, ואולי שגם האגי ווגי בענן יהיה המשרת שלי, מי יודע. טוב, אז מה אני אגיד לכם, עוד כמה שניות נגמר סרטון. אז כל מי שראה את זה שיכתוב בתגובות אגי ווגי באקספרס. טוב, תשימו סאב, ויאללה, ביי.